צופים יקרים, היום אנחנו הולכים ללמוד את כל האמת על ישו, כל מה שלא סיפרו לכם, זה הזמן לשמוע את כל האמת. בלי סילופים, בלי שום דבר. זה לא אני, מה הוא מפורשת? מה הוא מספר את על ישו? קודם כל צריך להבין, שישו, ימח שמו וזכרו, דרך אגב, ישו זה ראשי תיבות, ימח שמו וזכרו, מי שלא יודע. שימו לב, גמרא מפורשת, מספר את על כל מה שישו, קודם כל לדעת שבאמת ישו הוא היה תנא. תנא זה מחיי המתים. באמת הוא היה במעלה עצומה ונוראה, אבל משהו שמה השתבש. אנחנו לומדים את זה בשביל שאנחנו לא ניפול גם כן. שימו לב, יום אחד ישו הלך עם רבו, הלכו לאיזה אכסניה, להתאכסן שמה. אז הרב שלו בסך הכל רצה להגיד, אמר, תשמע, כמה נאה האכסניה הזאת, התכוון שהמקום עצמו הוא מאוד, מאוד יפה ומאוד מאוד, מכובד, מכבדים אותנו כמו שצריך. וישו הבין שהוא מדבר על, על בעלת האכסניה, זאת שמערכת אותם, זאת אומרת, הוא הבין שהוא מדבר עליה כמה היא יפה. אמר לו ישו, באמת היא ממש יפה, ממש תצא! שאתה מדקתק איתי! ממש ככה הוא אמר, תצא! הרב שלו מסתכל עליו, תגיד לי, אתה... אני דיברתי על האכסניה, לא דיברתי על המערכת. ואז הוא העניש אותו, כאילו מה, אתה תנא, לא מתאים, אתה, מה, אתה פוגם בעיניים שלך, אתה מסתכל על בחורות? מה עובר עליך? מה קורה לך? ואז מה שהיה, שהוא נידע אותו. יש איזה הלכות נידוי, זה לא עכשיו זה... יש דברים שצריך לדעת ולחנך, לפעמים בשביל לחנך, ולפעמים בשביל... אז עושים כל מיני דברים, זה כמו שעכשיו יהיה עכשיו ילד, שהילד שלך חס שלו לא יתנהג בבית ספר כמו שצריך. מה אתה עושה? תגיד לו שבוע, אתה לא משחק מחברים בכיתה. שבוע אתה לא הולך לשחק כדורגל. זה בגלל שהוא לא אוהב אותו? לא, זה בגלל שהוא אוהב אותו, הוא רוצה לחנך אותו. אותו דבר הרב שלא רוצה לחנך אותו. נגיד, זה לא מתאים, מה אתה מסתכל בחוץ? לכן עשינו נידוי, נידוי. טוב, אחרי תקופה, ישו החליט שהוא רוצה לחזור בתשובה. עכשיו, הרב שלו היה באמת בברכת המזון, וההלכה מפורש, ברכת המזון לא מסמנים ולא כלום, וישו בא לו, הרב, תחזיר אותי, אני רוצה, תראי את הנידוי, אני חוזר בי, חוזר בי. עכשיו, הרב היה באמת בברכת המזון, והוא לא יכול להפסיק. עכשיו, ישו, מה הוא הבין? הוא הבין שהוא כנראה שבגלל שהרב שלו מתעלם ממנו, אז כנראה שהוא לא רוצה להתיר את הנידוי. הוא אומר, ככה, הכל אני מבטל. הכל אני הורס. לקח את השם המפורש, הוא עדיין לכתוב את השם המפורש, כתב את השם המפורש, הכניס את זה לתוך הגוף שלו, לתוך הבשר שלו. צריך להבין, אדם שיודע את השם המפורש, הוא יכול להיות בזה ניסי ניסים. והכניס את השם המפורש לתוך הגוף שלו, והתחיל ללכת על המים. והלך על המים ונהיה כופר, והשם ירחם ויציל, עזב את כל היהדות. עכשיו אנחנו מסתכלים. מה שקרה פה, הנוצרים ראו בעצם שהוא הולך על המים, להגיד, וואו! הוא הולך על המים! איזה יופי! הוא עכשיו מחליף את בורא עולם. בוא נשתחווה לו, בוא זה השם ירחם ויציל, בוא! הוא האלוקים, השם ירחם. אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? בסך הכל לא הכופר, פגם בעיניים שלו, עכשיו החליף אותו בשם, בשם. זה ששם את השם פורה, זה גם אסור להשתמש בזה, אבל בסדר. להבין את המציאות, ועכשיו אנחנו הולכים, יהודים הולכים אחריהם, אחרי הטיפשות שלהם, והם מתלבשים בצורה יפה, כאילו הם רוצים לקרב ליהדות, מדברים דברי תורה, ותוך כדי מכניסים לנו כל מיני שטויות וכל מיני, השם ירחם ויציל. מה קרה? אתה יהודי, אתה הולך להתנצר, השם ירחם ויציל. כמה צריך להיזהר ולברוח מהאנשים האלה, כמה צריך לדעת שיש לנו תורה, ותורה יפה ומתוקה, והכל כמו שצריך, ו... אדם צריך לדעת שגם עוד נקודה חשובה, כמה אדם גם צריך לשמור את העיניים שלו. כי כל מה שקרה לישו וכל הכפירה של אדם, מאיפה הוא התחיל? מהעיניים שלו. אז כמה חשוב שאדם ישמור את העיניים שלו, וכמה חשוב שאדם ילך בדרך הנכונה, בדרך המצוות, בעולם רוצה לפנק אותך, רוצה לתת לך את כל השפו שבעולם, ואתה הולך לכל מיני שטויות וכל מיני דברים שהשם ירחם ויציל, חבל, חבל. במקום להשקיע את האנרגיות וכל מיני דברים שלא טובים, תשקיע בבורא עולם. בעולם אוהב אותך, בעולם רוצה שפה לך שפע טוב. למה? למה הלכת למקומות הטובים? אז הגיע הזמן שנתעורר על החיים שלנו, וכל המסיתים האלה שמנסים לנצר את היהודים, צריך לברוח מהם, וצריך להשמין אותם, וצריך כמה שיותר להכיר את התורה. התורה היא יפה, היא מתוקה. צריך להכיר את התורה, ולברוח מהאנשים האלה שסיתים אותנו מהדרך של התורה.